יש לי פה שכן, משה קדוש, הוא בא לפה, מפעל פה כל יום, איפה שיש פה אמור האדמור, שם הוא יושב בתפילה. הוא הראה לי סרטון לפני יומיים, שהבן שלו יושב על הרצפה, יש שם כזה כמו אוניברסיטה זה נקרא, אוניברסיטה הפתוחה. הוא יושב שם, זה משחק, משחקים. הילד בוכה. עכשיו, כל ילד שבוכה, אמא שלו מחליטה יום אחד לגשת אליו, יום אחד שיבכה, שקצת יתחזקו לו הריאות. אתה מכיר את האמאות האלה? זה מחזק את הריאות, זה בריא, שיבכה עוד קצת, לא קרה כלום. אבל היא לא עשתה ככה. שמע אותו בוכה, אמרה, טוב, הוא אוהב, ייקח אותו למיטה. לקחה אותו למיטה, עשתה כמה פסיעות, בום, כל הספרייה נפלה בדיוק איפה שהוא יושב. תחשבו, יש שם מדף שעומד שם כבר כמה חודשים, כמה שנים, אני לא יודע כמה. אנחנו חושבים לפעמים, אנחנו מנהלים את העולם. אני צריך להיות ככה, ואני ככה. אני ואני ואני ואני. אבל אתה פתאום קולט שבשביל להגיע לעני הזה, אתה צריך דחוף חמצן מבורא עולם. שיחצן לך את הריאות, שהלב יפמפם. אני צריך שהעיניים שלי יראו. אני צריך שהמוח שלי יעשה 2 מיליון פעולות כל שנייה. 2 שניות, זה 4 מיליון פעולות. כן, תמשיכו הלאה, כמה פעולות כל שנייה המוח שלנו עושה, וזה ברור עולם מפמפם את הבן אדם הזה, מוליך אותו, שם מסביבו אנשים, שם מסביבו הורים, חברים, אישה, ילדים, קריירה, הוא בונה לך פלטפורמה מסביב, ועם כל הפלטפורמה הזאת אפילו אתה מגיע מול בורא עולם ואומר בורא עולם, תשמע, את זה כבר אתה לא יכול. מה הוא עושה? השתדלויות, כל מיני שטויות, בלגן, הוא מתחיל לפגוע באנשים, שיהיה לו יותר כבוד. אבל איך אמר רבי ימין אוראי, חן וחרוד ייתן השם. איך הגעת לזה שאתה משפיל את החבר שלך בשביל שיהיה לך יותר כבוד? איך הגעת לזה? זה נגד השם יתברך. פועל יוצא מזה, כשאתה מגיע מול ניסיון, אתה חושב לעצמך, כמו שבורא עולם עד עכשיו מחיה אותי ונותן לי כוח, ובונה מסביבי את כל הפלטפורמה הזאת, גם את הקטע הזה הוא יעבור איתי ביחד בורא עולם, הוא לא יעזב אותי.